אוקיי, תפעול ושימוש בשירותים. עושים כרגיל, אחר כך זורקים חופן של נסורת. הנסורת הדקה היא זאת שצריך להשתמש בה. ופשוט זורקים פנימה על הרמה ועל שריות נייר הטואלט, שכמובן זורקים אותו פנימה, כולל גם הקרטונים האלה. הכל בפנים, זה מוסיף גם לייבוש. אם יש פדים, ניילונים, כל דבר כזה, זה לפח, הנה, זה לפח על יד, זה לא בתוך האסלה. מאוד חשוב לשמור את המכסה סגור תמיד, בכל זמן שלא משתמשים, כדי שלא ייכנסו זבובים. מאוד חשוב להפריד את השתן, זה הרבה יותר נוח מבחינה תפעולית. הרבה יותר נוח לטלטל את השתן כשהוא סגור בתוך מיכל, כך שמה שכדאי זה להשתין במיכל, ואחר כך לעשות כאן את היבשים. יצטרכו ככה פחות פינויים.